בית"ר ירושלים העונה. יחד איתו יעזרו לו נימר אבו זיאד ועידן ירקוני. השופט הרביעי הוא כאן מהצפון, צביקה לוי, הוא היה כאן בשעות הצהריים, כבר ראה את המגרש. הכל ערוך ומוכן. בית"ר ירושלים בצהוב, פועל עכו בכחול, מחזור 14. ליגת ווינר, שיהיה בהצלחה. אנחנו עם כדור קרן ראשון במשחק לזכות בית"ר ירושלים. גורש מצליח לגעת בכדור, והכדור הזה יוצא לקרן. עוד אין דקה, כבר שתי בעיטות קרן, שתיהן לזכות בית"ר ירושלים. שיקו מישאלוב עשה את הדרך קדימה, גם גונזלס, שני הבלמים של בית"ר ירושלים בתוך הרחבה של הפועל עכו. הכדור הזה יוצא עכשיו עד בן שושן שבועט לידיים של גורש. כן, בית"ר פתחה את המשחק בצורה טובה, אבל מי שהיא מפתיעה היא דווקא עכו שמשנה את המערך. אל גורש. אל דיין. הכדור נעדף לערפאת. נשאיר את זה וזהו כדור קרן של הפועל עכו. מהרן רדי יגביה את כדורי הקרן של הפועל עכו. סרג' איילי יורד עם דימאקו. דימאקו הרבה יותר גבוה, הרבה יותר קופץ. סרג' איילי לא האיש שצריך לקחת את דימאקו. דימאקו נמצא שם וגם רועי דיין שנוגח פנימה. הפועל עכו עולה ליתרון של 1-0. רועי דיין עושה את זה שוב. הפועל עכו עולה ליתרון. משהו בהגנה של בית"ר ירושלים לא נראה לי מסודר, מאורגן מהדקות הראשונות, ודיין מנצל את זה כדי לנגוח פנימה. הערכות קטסטרופלית, וראינו את זה עוד בדרך, שדימאקו עושה את הדרך שלו. בית"ר מאבדת שחקנים, אנחנו רואים שבית"ר לא עומדת אזורית במצבים הנייחים, אלא לוקחת אישית. ברגע שלוקחים אישית, לא יכול להיות שסרג' איילי לוקח את עזריאל. עבודה טובה של דימאקו. גורש. רצון לנצח. עכשיו הוא מקבל אותו. עזריאל בתוך הרחבה. הכדור מגיע לעזריאל. לא יציאה נהדרת של גורש. ענק גורש, ענק. קודם כל ראינו עכשיו למה עזריאל הופך לאט לאט לכובש בולט. שים לב למיעוט שלו, ברגע שהכדור נשלח לברוחיין הוא מזהה את השטח הפנוי. איזו דהירה, רק גורש יכול לעמוד בדרך. משחק מצוין, ללא כדור. ללא כדור, מצוין. אין מגן ימני, ברוחיין הגיע לעמדה הזאת, אבל ערפאת כבר נמצא בתוך הרחבה. עכשיו אל רדי, 2-0 להפועל עכו. איזה כדור נהדר, שולח ערפאת לעברו של מהרן רדי, והפועל עכו מדהימה את בית"ר עם שער שני. 2-0, 37 דקות מהפתיחה. איזו פריצה של ערפאת, משאיר את אביתר ברוחיין מאחור, שולח כדור נהדר, ורדי עושה את זה נכון. 2-0. בית"ר ירושלים מניעה את הכדור, עכו חוטפת ועפה קדימה. אביתר ברוחיין המגן השמאלי הוא זה שבעימות בעמדת מגן ימני, הוא בקושי מגן שמאלי, אז בצד ימין הוא בטח לא יכול לעשות את זה מול ערפאת המהיר כל כך. ערפאת ומהרן רדי מחליפים מקום כל הזמן. אלי כהן בטירוף על הספסל, האיש שעושה עבודה כל כך טובה, ולא רק בעכו, לאורך שנים ארוכות, למעשה כמעט בכל מקום שהוא נמצא, הקבוצה שלו מביאה תוצאות טובות. עכו עושה כדורגל מצוין, בחור קר שמקבל את ההחלטות שלו בצורה קרה ובצורה ישרה. הגיע לליגה הארצית של בית"ר ירושלים מול הפועל עכו. יש עבירה של יבואה על גורש. הנה החילוף, אלון שטיינברג, אנחנו איתך. כן, אז איברהים אבדול רזק יעלה במקומו של אושרי גריטה. אבדול רזק היה מושעה מהמשחק של הקבוצה בשבוע שעבר נגד מכבי חיפה, בגלל שהוא דיבר על המאמן שלו, על אלי כהן, בעצם אמר, אני לא מסתדר עם המאמן.
בראיון אחרי המשחק, של כך הוא קיבל עונש השעיה וגם קנס של $5,000. עכשיו אלי כהן אומר לו, תירגע, תשחק, יהיה בסדר, תעזור לנו לכבוש את השער השלישי, אני מאמין בך. אברהים עבדול רזק נכנס בהפועל עכו, גיטה יוצא, בחור מגאנה, בשנה שעברה הכניע פעמיים את הניימה במשחק הזוי שנגמר בניצחון הפועל תל אביב 5-3. יאללה קלה, נכון? רצועות. כן, כן. הנה רזק שעכשיו מהאגף השמאלי, אל דיין. הכדור של דיין עכשיו לערפאת. רצה להחזיר. בינתיים מוחמד קליבת ייכנס במקומו של ג'אקו ערפאת. והחלוץ שבישל את השער לרועי דיין לסיים את חלקו. ג'אקו ערפאת היה צריך כבר לצאת מזמן לנוכח המחצית השנייה הפושרת שלו. אם קווין הולנד חזר להרכב של ניוקאסל, לא הסיבה לניצחון. אתה לא יודע אם הוא חזר. כדור ארוך לעזריאל, יציאה של גורש, הכדור אצלו. יפה. בכל פעם שעכו נמצאת במחצית המגרש, גורש נמצא ב-20 מטר, כך שאם בית"ר מנסה לצאת למתפרצת בכדור ארוך, גורש מסוגל כבר לקדם את זה. מוחמד קליבת עם כדור נהדר לרועי לוי, דיין מחכה לכדור הזה, גם רדי. עכשיו קליבת מקבל בחזרה ובועט 3-0 להפועל עכו. הקליבת הזה נכנס במשחק נגד מכבי נתניה וביסס את הניצחון 3-1. עכשיו הוא כובש את השלישי, הרביעי שלו העונה, והפועל עכו עושה לבית"ר ירושלים בית ספר לכדורגל 3-0. עוד ניצחון עם עוד שלישייה. איזה שחקן. טוב, לא צריך לדבר כבר על הפעולה הזאת. קליבת מתחיל אותה, קליבת גם מסיים אותה, נותן את הכדור ואף קדימה. לא צריך לדבר, פעולה גדולה. בית"ר ירושלים תפסיד את המשחק הזה. בית"ר ירושלים חוזרת לחוסר היציבות שלהם. עוד חילוף, רועי דיין יוצא, כובש השער הראשון. יוצא, אוקוצ'ה ייכנס במקומו. אנחנו רוצים להיות עם הדס גרינברג, כי אני רואה שהקהל של בית"ר ירושלים כבר בדרך אל המכוניות. כן, קודם כל נספר לכם שבאמת אורי מלמיליאן ממש נראה עובד עצות, הוא פשוט שותק ומביט בשחקנים שלו, לא מוסיף מילה. ואם אתם שומעים עכשיו את הקללות של אוהדי בית"ר, במהלך כל המשחק, מהדקה הראשונה... באה לשריקה האחרונה של המשחק, הפועל עכו מביסה 3-0 את בית"ר ירושלים. בית"ר ירושלים ממהרת שחקניה לתוך חדר ההלבשה, אולי הבושה אוכלת אותם, ומעט האוהדים של הפועל עכו חוגגים, ויש להם סיבה לחגוג, כי הקבוצה שלהם היום נתנה תצוגת כדורגל משכנעת, מלהיבה, מול בית"ר ירושלים של אורי מלמיליאן, והפועל עכו חוזרת ומתמודדת עם קריית שמונה על הקבוצה המפתיעה ביותר של עונת המשחקים 2010-2011. העליבות של בית"ר ירושלים בלטה במיוחד בדקות האחרונות. אם בוחבוט מוסיף עוד דקה או שתיים, הדקה או שתיים האלה הם שתי דקות של הנעת כדור של עכו. דקות האחרונות עכו מחזיקה בכדור ללא תגובה של בית"ר ירושלים. יחד איתו יעזרו לו נימר אבו זיאד ועידן ירקוני. השופט הרביעי הוא כאן מהצפון, צביקה לוי, הוא היה כאן בשעות הצהריים, כבר ראה את המגרש. הכל ערוך ומוכן, בית"ר ירושלים בצהוב, הפועל עכו בכחול, מחזור 14. ליגת ווינר, שיהיה בהצלחה.